נראה מי יפסיד ומי יפקיד. קבל, עכשיו בווינר, חגיגה ליגת יורוליג, צסקה מוסקבה נגד מכבי תל אביב. אני הולך להביא רווחים ליגה. לגמרי, תיכנס לתחנה, לאתר או לסלולר ותוכל להרוויח. אם לא תשלח... איך תיקח? מת על הפרסומות עליה, מת על הפרסומות האלה. גם בחורף הם טריים. יש ענבים בחורף, כן. כשיש שירים אני מחבט על הרדיו, אני מת רק על הפרסומות. אני אוהב רק פרסומות, תן לי רק פרסומות כל היום. רק פרסומות. טריים בחורף. לא רע, תסדר את הסלון, הבנות הגיעו לקפה. שוב, זה בגלל מכונת הקפה שקנית. לא קניתי אותה, הצטרפתי לאספרסו קלאב ושילמתי רק על הקפסולות. גם אתם רוצים מכונת קפה? מת על זה, מת, קרוע. 4994 עזר כץ, חלה בשומקת חוגרת. שמקת חוגרת, אחלה פרסומת. זה מפחיד, שאתה קם בוקר אחד וזה זה שיר עצוב. שמקת חוגרת. שמקת חוגרת. זה שיר עצוב זה. מתפרץ אצל כל מי שחלה בעבר. יש גם שירים על פרסומות. כשיש פרסומות אני מחבט את המוזיקה. שמקת חוגרת. כוכבית 4929. מוגש כשירות לציבור על ידי חברת MSD. רב המכר בן החמאס על בנו של